אנחנו עוברים לאחד והיחיד, אבי וייס. מה שלומך יקירנו? צהריים טובים, אנחנו שומעים על הפיגוע שהיה בפגלילות, זה עצוב מאוד, אבל אנחנו חיים במציאות מאוד מסוימת, שהיא תכף תובן גם ממה שאני אדבר עליו. כן. אנחנו עוצרים רגע לומר לכם תודה. ל-600 אלף צופים בכל חודש, ל-180 אלף מנויים ביוטיוב וברשתות החברתיות, ל-4,000 האנשים שהחליטו שערוץ תקשורת עצמאי לאומי יהודי חשוב מספיק כדי לתמוך בנו כספית בכל חודש, ל-300 חברי מועדון היחידה כוח החלוץ שנמצא איתנו בתקשורת תמידית. אני עוקבת אחרי ערוץ טוב כל יום. זה הערוץ היחיד, אבל היחיד שאני מקשיבה לו. אתה מרגיש פתאום יהודי במקום שמגיע לנו שאנחנו נהיה יהודים. אם אני רוצה לדעת מה באמת קורה במדינה, אני צופה בערוץ טוב. אני צופה בערוץ כבר מיום הקמתו. יש שם אנשים חכמים, נבונים, נותנים גם להשתתף, לשאול שאלות. ואנחנו עדיין צריכים אתכם. 14 מיליון יהודים צריכים לדעת שיש אלטרנטיבה, שמותר לחשוב אחרת, שיש התבוננות יהודית, אותנטית, שורשית על האקטואליה בישראל ובעולם. בזכות התמיכה שלכם אנחנו יכולים ליצור עוד תוכן, ובעזרת השם להגיע לרוב המכריע. אצלנו כל שקל שלכם משפיע יותר מכל בקלפי. ייכנסו לקישור שמתחת הנגן, תתמכו בנו ותהיו חלק מהשליחות לשדר טוב. בהחלט אנחנו כאן נמצאים בשביל לדון, אבל היום בדבר מאוד מאוד כואב, וזה אותו פרשה שכבר כשנה מוחנקת, מוסתרת בחלקה על כל פנים. אותה פרשה של המרגל, שלפני מספר ימים פורסמה כתבה ארוכה מאוד על הסיפור הזה במוסף של ישראל היום על ידי אילני, נדמה לי, ורצינו קצת להרחיב על הנושא הזה, כי בסך הכל, בסופו של דבר, כמובן תחת צו איסור פרסום שיש על כל האירוע המוזר הזה, עם כל מיני לשונות רעות שמדברות על בעיות נפשיות, וכל מיני, פתאום הופך להיות לבלתי ניתן להעמיד אותו לדין, וכל מיני שטויות כאלה. אבל מה שקראתי זה שהמשפט ממשיך, אומנם בדלתיים סגורות, תחת איפול. אבי, מה אפשר עוד לחדש בנושא הזה? טוב, אני אתחיל מלמעלה ואני אתן לך דברים שאתה לא ידעת עליהם שום דבר. אנחנו צריכים להבין, אנחנו נמצאים בסיטואציה שבה איראן מפעילה באמצעות הפרוקסי שלה הרבה מאוד דברים. זה לא דבר שהתחיל היום או אתמול או לפני שנה, זה תהליך שהתפתח במשך שנים, ברגע שהמשטר הפך שם להיות משטר פונדמנטליסטי עם השיעים הקיצוניים, והם עושים הרבה מאוד פעולות, חלק דרך הפרוקסי, לדוגמה דרך קטר, זורם המון כסף אל המערב, גם הם עצמם מזרימים כסף, דרך ערוצי טלוויזיה, יש אל-ג'זירה שהיא נסגרה וכרגע היא תחת תהליך מאוד מוזר חוקי ש... הוא עורך כל 45 יום, השר צריך להעריך את התקנות, וזה ערוץ אל-ג'זירה מקטר, יש ערוץ אל-מידיאן מלבנון, שזה חיזבאללה שפועל פעל בישראל, ורק לפני כחודש וחצי סוף סוף סגרו אותו, וגם כן ל-45 יום, וכרגע הוא יכול לפעול, ויש דיון נוסף בבית המשפט המחוזי, אז לכאורה מלפני כמה ימים הוא יכול לחזור לפעול. למרות שאת המשרדים שלהם בלבנון תקפו. המצב כזה שבו איראן מפעילה המון כלים חכמים, הם מפעילים כלי AI, מייצרים סרטונים ומפעילים חבורות של מרגלים. עד עכשיו יש לנו 8 קבוצות של פרשיות של מרגלים שאני אגע איתם בקצרה, שכל אחד עם שם, יש לנו עוד 3 פרשיות בלי שמות. עם מה אתה רוצה שאני אתחיל, עם השמות או בלי השמות? נתחיל עם, נלך לבלי. טוב, אז הפרשיות שעם השמות, אז הן פרשיות, כל אחת היא מוזרה בפני עצמה, אבל היא לא התחילה אתמול, כולם התחילו, כמעט כולם, לפני המלחמה, והשיטה של האיראנים, המודיעין האיראני, היא נורא ברורה, והיא עובדת כמעט אצל כולם אותו דבר.
מגייסים אותם ברשת חברתית, מפתים אותם, לפעמים זה בחורות מתחזות או אחרים, ומפעילים אותם דרך רשת חברתית, בדרך כלל טלגרם, זאת הרשת העיקרית שמשמשת אותם לתקשורת, ואת הכסף מעבירים בדרך כלל בביטקוין או במטבעות קריפטוגרפיים אחרים או בדולרים, רוב המקרים זה בקריפטו. למה אני מציין את שתי העובדות האלה של טלגרם וקריפטו? מפני שכלי הפיצוח של השבק יודעים לפצח את המערכות האלה, גם את הטלגרם וגם את העברות הקריפטו, ואז אתה מיד תקפוץ למה לא גילו אותם עד עכשיו, אני על זה בסוף. אז מי השמות שאנחנו יודעים ופורסמו? הראשון זה אלימלך שטרן, שהוא איש חרדי, תושב בית שמש, שהוא גויס דרך הטלגרם, והיו לו כל מיני משימות מאוד מוזרות, והוא שוחרר לאחרונה למעצר בית, הוא בעיקר עסק בכל מיני תליית סיסמאות, וכל מיני משימות ששלחו אותו לבצע, לא עזר כל כך לאיראנים. השני זה ערן דאבס מרמת גן, הוא קיבל 12 אלף דולר, והוא עסק בכל מיני דברים, כרזות וקידום קבוצות טלגרם, בכלל הם משתמשים האיראנים בהמון פייק, המון קבוצות, הם הקימו עמותות והם עושים המון סכסוכים, מסיתים את הערבים, מסיתים את הימין נגד שמאל, מסיתים את החטופים נגד הממשלה וכדומה, הם עוסקים המון, ואלה השתלבו, המרגלים האלה השתלבו גם הוא. הבא היה מרדכי ממן, טיפוס מאוד מעניין, קולם מאוד מבוגר גם, מעל 70, הוא תושב אשקלון לפי הפרסומים, אבל זה לא נכון, הוא תושב מושב דרומית לנהריה, והוא נסע לטורקיה לאיזה עסקים, ומשם הוא עבר לאיראן, והם גייסו אותו, נתנו לו משימות מאוד מוזרות, להתנקש בנפתלי בנט וכך הלאה, ולהתנקש בראשי רשויות, להתנקש בראש הממשלה, בשר הביטחון, וכדומה, והוא עדיין עצור. זה מרדכי ממן. יש לנו עוד זוג ממוצא רוסי לשעבר, לדיסלב ויקטור סון ואנה ברנשטיין, שהם גויסו דרך רשת חברתית, והם הפעילו כל מיני דברים, גם כן כרזות, הצטת רכבים, שבירת כספומטים, התנגשות בחיי אישיות, השלכת רימון יד, וכדומה, הם נעצרו לפני שהספיקו לבצע את משימות הרצח שקיבלו. הפרשה הבאה זה ולדימיר ורחובסקי, הוא תושב תל אביב, הוא פעל למשימות שונות, כרזות נגד נתניהו, הפגנות, השיג אקדח, והיה צריך לבצע גם כן כל מיני משימות, קיבל את הכסף בביטקוין, וב-28 בספטמבר הוא נעצר כשהוא יצא לאסוף את האקדח. שבעה ישראלים מחיפה, בעיקר מאזור הקריות, עולים מאזרבייג'אן, הופעלו על ידי הביון, והם היו הקבוצה הכי מסוכנת. השבעה הזאת, חמישה מבוגרים ושני קטינים, זאת אומרת, מתחת לגיל 18, הם עסקו בעיקר, חוץ מכל הדברים של הכרזות ורצח וכדומה, שלא כל כך יצאו, לא ביצעו רצח, הם עסקו בצילומים, צילומים של מתקנים צבאיים, צילומים של מתקנים אסטרטגיים, הם העבירו בין היתר צילומים של בסיסים, כמו כולל בח מגב, הם הופעלו ועד שנעצרו ממש לאחרונה, קיבלו 300 אלף דולר על המשימות האלה, והם היו הקבוצה הכי מסוכנת, הם צילמו בסיסי חיל אוויר, ומתקנים אסטרטגיים, חברת חשמל, ורפאל וכאלה, והסתובבו ממש, היו כנופיה מאוד מסוכנת והתגלתה רק לאחרונה, כל מקום שהם ידעו שיש סוללת כיפת ברזל או משהו אחר, הם צילמו אותה והעבירו את זה לאיראן. והקבוצה האחרונה זה שבעה ישראלים ממזרח ירושלים, רמי עליאן ועבד אל-רחים עליאן, הם היו הראשי הכנופיה הזאת, הם הופעלו בהצתת רכבים, כרזות, גרפיטי, והיו צריכים להתנקש גם בראש העיר ירושלים, וגם היו צריכים לחסל מדען בכיר, שעוסק בעניינים גרעיניים, וגם היו אמורים לחדור למכון ויצמן, שלא הצליחו. זאת אומרת, יש לנו כאן שמונה פרשיות,
של מרגלים שהופעלו על ידי איראן שנתגלו עד עכשיו. כמה יש לנו עוד? אנחנו לא יודעים, אבל כנראה שיש עוד. זה פשוט מדהים, הפרשיות האלה. ועכשיו אני אענה לשאלה, למה עד עכשיו לא גילינו אותם? הם לא פועלים היום, הם פועלים, חלק מהם פועל שנתיים, שנה, ולמה רק עכשיו, בחודשים האחרונים, בשלושה חודשים האחרונים, זה כל השמונה הקבוצות האלה משלושה חודשים האחרונים. אז התשובה נורא מעצבנת. הכלים של השב"כ הופעלו לכיוון היהודים, בעיקר לכיוון היהודים, בייחוד אם הם קשורים למשפחה מסוימת ששם משפחתה היא נתניהו, או אנשי ימין, או נגדי אולי, וכדומה, וכמובן נערי הגבעות וכך הלאה, אתה ראית את האיגרת של ראש השב"כ שאמר שהסכנה הכי גדולה למדינת ישראל זה נערי הגבעות, ככה הם חשבו וככה הם הפעילו את הכלים. זאת אומרת שברגע ששינו את הכיוון והתחילו להפעיל כלים על תושבי ישראל, הערבים ומרגלים, אז הם התחילו להביא את תוצאות. עכשיו אני מגיע לשלושת הפרשיות שאתה לא יודע עליהם שום דבר. ונתחיל בפרשייה הכי חמורה, שאנחנו לא יודעים עליה כלום מכלום, היא נעצר בן אדם לפני שנתיים, היה בחור מיחידה מובחרת, שעבד כמובן דרך הטלגרם, והוא נעצר בחודשים האחרונים, הוא מעצר בית עם הזיק אלקטרוני. העניין הזה באפלה מוחלטת, אי אפשר לפרסם שום פרט, הפרט היחידי שאני יכול לפרסם, וזה גם כן ברבון מוגבל, זה מי העורך דין שלו, זה עורך דין אורי מגבעתיים. זה פרשה חמורה ביותר, הוא העביר מידעים מאוד מאוד רגישים, וזה משפחה נורמטיבית, אגב, וזה סיפור שנמצא תחת ערפל קרב מוחלט. ערפל קרב מוחלט, חיסיון ידוע, מוחלט. ידוע למי הוא העביר? ידוע למי הוא העביר? אז הכותרת שלנו היום זה איראן והפרוקסים, נכון? תצא מנקודת okay. הנחה שמי שמעביר למשל לקטר, זה מגיע לאיראן ולפרוקסים אחרים. מי שמעביר גם מי שמעביר לקטר את המאגר המידע של המשטרה, שהגיע אליו במסגרת כל מיני ממדים חמישיים כאלו ואחרים. נכון, אתה צודק. וזה פרשה בפני הצבא שאני כרגע לא אכנס לה, כי רק כן. להסביר אותה זה ייקח שעה. אבל בהחלט אתה צודק, אז הקטע הזה של העברת מידע, גם אם אתה מעביר את המידע למישהו שהוא לא קטר, אלא מישהו שהוא ביניים, הרי יש אנשים שמייצגים את קטר. המקרה שאתה ציינת, למשל הממד החמישי, גנרל ג'ון אלן, אמריקאי, היה מפקד כוחות בקטר, הוא היה כגנרל אמריקאי בדימוס, שהוא היה עוזר שר החוץ האמריקאי, הוא טיפל במסע ומתן מול קטר, זאת אומרת, החומרים עוברו דרך גנרל אמריקאי, זאת אומרת, יכול להיות שאתה מעביר את המידע למישהו אמריקאי, אבל שהוא קשור לקטר, ויש לקטרים, ברוך השם, נוכחות די חזקה, גם במדיה וגם באוניברסיטאות, וגם בהרבה מקומות בארצות הברית, ואנחנו יודעים עכשיו את הפרשה של דליפת מידע מטוענים שזה אולי מישהי שהיא נמצאת במשרד ההגנה, שהיא קשורה באיראן, סיפור שלם שכרגע לא ניכנס עליו. זאת אומרת, גם אם אתה מעביר למישהו אמריקאי, יכול להיות שזה זורם דרך קטר או ישירות לאיראן. אז זה פרשה ראשונה. פרשה שנייה, מסתורית לא פחות, היא מדברת על אשת שבק או עובדת שבק. זה הגדרה. בסיפור שלה יצא רק הודעה של הפרקליטות והשבק שהיא נעצרה יחד עם עוד שני חברים שלה, הביא את זה לשני החברים, ומשני החברים אני אגיד את זה בזהירות, בזהירות הכי זהירה שיש, הם העבירו את זה לטלגרם, לחשיפה של אירוע רגיש וביטחוני ממדרגה ראשונה. למה אני אומר את זה בזהירות? למה קרה דבר מאוד מוזר בסיפור שלה. בסיפור שלה היה צו איסור פרסום, ואני מציג אותו, למה אני יכול להציג את הצו איסור פרסום? כי פג התוקף שלו. אז הדבר היחידי שיש בצו איסור פרסום, זה מי הקצין משטרה שביקש את הצו, זה יוסף אלקריף, פקד,
ומי השופט או השופטת שחתמה על הצו, זה עדנה יוסף קוזין. היא חתמה על השופטת, השופטת שחתמה ב-14.7.24. אבל הצו הזה פג תוקפו ב-13.8, זאת אומרת לפני חודש ומשהו, חודש וחצי. אני ביקשתי, גם השב"כ, גם הפרקליטות, גם המשטרה, חברים, תגידו לי, הצו הזה שאני מחזיק ביד, פג תוקפו. האם עכשיו אני יכול לפרסם את מה שאני יודע? לא ענו לי. ובזה שלא ענו לי, זה עורר בי צורך לשמור על כך שאני אהיה עמום. מלבד זאת, למעלה יש כאן מספר תיק. בצו למעלה, אנשים לא, אולי לא רואים, אבל כתוב בכתב יד מספר תיק. אז מספר התיק הזה לא מופיע בנט משפט. אז כל מי שיחפש בנט לא ימצא את מספר התיק. זאת אומרת שמסתירים את העלילה הזאת במערכת המשפטית, וזה חסוי, זאת אומרת, אי אפשר לגשת אליה למי שיש הרשאות גישה למערכת המשפטית. אז העניין הזה של העובדת שב"כ, מה היא העבירה, למה זה הגיע לטלגרם, למה זה דלף ולמי זה הגיע, כרגע באפלה מוחלטת, וזה פרשה בהחלט חמורה ביותר, שמובילה אותנו לפרשה הכי חמורה. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית, מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן. קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטווק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן.